בוקר טוב רבותיי, ערב פרשת קודש, פרשת ויגש, שבת קודש, פרשת ויגש, ואנחנו ניגש בעזרת השם ללמוד את חלקו הראשון, כראשון של הפרשה. הנאום שבפנינו, הנאום של ויגש, הנאום הראשון, הנאום של יהודה פה, הוא דוגמה למופת של רטוריקה. אנחנו רואים פה נאום מובנה, נאום ארוך, מנגן על המצפון, משחק על הרגשות. נאום ממש אפשר ללמוד אותו בבית ספר לרטוריקה. ותסתכלו, אם אני שואל אתכם את המילה, מה המילה הכי חוזרת בנאום הזה? אדוני, עבדך. אדוני, עבדך. יש עוד מילה שמאוד חוזרת. 14 פעמים. לא. אף. נער, נער, כאלה מילים חוזרות הרבה. נומר, כן. המילה אב. המילה אב חוזרת 14 פעמים. למה? רגש. אתה מדבר לבן אדם, אבינו הזקן, אבינו הזקן, אבינו הזקן. איזה נשמע לכם? איזה נשמע? פסקין. כן? יש לנו אומר פסקין, כן? בואו ככה, זה אבינו הזקן וזה... תרחם! במילים אחרות, תרחם. נאום בנוי למופת, נכון? כן או לא? כן או לא? כן. כן, נכון. הבעיה היחידה שהתורה זה לא בית ספר לרטוריקה. זה יפה מאוד הנאום הזה, אבל למה זה מעניין אותנו? הרי, תסכמו לי, מה כתוב פה? מה כתוב פה? מה עשה יהודה בעצם? ימין, שלא יקחו אותו לעבד. נכון, במילים אחרות. נו, אז תגידי, אתה יכול להגיד לי במילה אחת מה שכתוב פה בריחות? נכון, נכון. מציל אותו. יש חנינה. נכון, אתם יודעים איך אני הייתי כותב. יש חנינה. ויגש אליו יהודה, ויבק, ויתחנן לו. ויבקש לשבת עבד מתחת ליוסף, לבנימין. זהו שני פסוקים. ואז... ולא יכול יוסף להתאפק וכו'. אבל איך התורה כותבת את זה פה? תסתכלו לי, פסוק י"ח עד פסוק ל"ב. לא, סליחה, עד פסוק ל"ד. ארוך, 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 ארוך. כאשר כל הפרטים, שימו לב, כל הפרטים ידועים לנו, לא התחדש פה שום דבר. אז מה התורה רוצה? למה כל האריכות הזאת? למה כל הפרטים האלה? מה זה מעניין אותם? זה כמו עם יעקב ששלח למפגש עם עשיו. עכשיו רואים את כל המהלך, זה ללמד את הדורות הבאים, איך כן לגשת לקראת מלכים, איך כן... זה מה שאמרתי בפתיחת הדברים. מה אתה אומר? למה זה חשוב? תשמע, אם יום אחד תצטרך לדבר לפני מלך, אז בוא תלמד רטוריקה מ... יש בזה עומק, אבל זה לא כאילו רק... אני שואל מה העומק. זה בדיוק מה שאני שואל, אני רוצה להבין. מה? אנחנו באים, התורה באה ללמד אותנו איך לדבר לפני מלכים? כן, תוסיף הרבה רגש, כן, גם חסר פה גם קצת הומור, גם הומור זה עוזר ככה, ואיזה בדיחה או איזה סיפור יפה באמצע, מה? משל. איזה משל, כן? למה התורה רוצה מאיתנו פה בריחות הזה? האם השאלה ברורה? מה אמור להיות כתוב? בשני מילים. ויאב ויתחנן לו. כשכתוב על אסתר המלכה שבאה לבקש רחמים לא על אחד שנמצא עבד, אלא היא באה לבקש רחמים על כל עמה. מה כתוב על אסתר? ותאב ותתחנן לו. זהו. אתה יודע מה היא אמרה לו? היא התחילה לבכות ולהתגורר על הרצפה ויגיד לו זה אבא שלי ואימא שלי ואח שלי ואני אוהב אותה, אבל המגילה לא ראתה לי נכון לספר לנו את כל הפרטים של הפגישה. כתוב כבתך ותתחנן לו. מה זה ותתחנן לו? כל מה שזה כולל. כל מה שזה כולל, היא התחננה ארבע דברי תחנונים. ופה אני שואל למה במגילה זה היה מספיק ופה אצלנו זה לא מספיק. למה התורה האריכה פה? עכשיו שאמרתי במגילה יותר טוב? בסדר, אם זה ככה יותר טוב. בסדר רבותיי, אנחנו רגילים, תורתנו הקדושה,
לא מוסיפה, לא גורעת, לא, אין שום מילה שהיא לא, שלא לצורך. אז למה אריכות? טוב, כהרגלנו בקודש בעזרת השם, אנחנו ניגש בדברי המדרש, ונראה איך המדרש מתמודד עם השאלה הזאת והאחרון. יש עוד עוד עדים? יש פה עוד קטן, זה בלי מספרים. אז זה שאלה מישהו שלא מספרים. פה יש. יש פה שם. יש פה שם. אומר לנו המדרש בבראשית רבה, פרשת צדיק ג' עוד ח'. אדוני שאל את עבדיו לאמור, אמרנו מתחילה באת עלינו בעלילה, כמה מדינות ירדו למצרים לשמור אוכל, ולא שאלת אחד מהם, שמה ביתך בנו לקח, או אתה סבור לישא את אחותינו, אף על פי כן לא כיסינו ממך. אני לא אכנס לדברי המדרש האלה עכשיו, זה לא ענייננו. מה שמנותנו זה מה שבא אחר. אמר לו, מי אמר למי? יוסף אמר ליהודה, רואה אני בך שפתית אתה. אני רואה שאתה קטפטן, אתה מדבר הרבה. יוסף אמר ליהודה, כנראה זה לא כתוב בפסוקים, אבל כנראה מתחת לפסוקים זה כתוב, שמה? פתית אתה, אתה מדבר הרבה. יש באחיך פתית כמוך, אולי רק רגע, אולי אחד האחים רוצה להוסיף משהו. אמר לו, כל זאת שאתה רואה, אני ערבתי אותו. אמר לו, לא, אני ערב על הילד הזה, כעבדך ערב את הנער, ולכן אני אמר לו, מפני מה לא עשית כן את אחיך כשמכרת אותו לישמעאלים ב-20 כסף, וציירת את אביך הזקן, ואמרת לו, תערוב תורת יוסף. אומר, אתה אחראי על האחים שלך, איזה יופי. איפה היית כשמכרו את האח שלך, יוסף? כיוון ששמע יהודה כך, צעק ובכה בקול גדול. אמר לו, אמר, כי איך יענה נביא? אמר יהודה לנפתלי, לך וראה כמה שווקים במצרים. תחפש, תבדוק כמה יש שווקים במצרים, כמה שכונות יש פה בעיר. חזר אמר לו 12, אמר לו 12 רובעים בעיר. אמר יהודה לאחיו, אני אחריב מהם שלושה, ותלו כל אחד אחד, ותלו כל אחד אחד. אמר, תשמעו, 12 שווקים, שלושה עליי, כל אחד לוקח אחד, ולא נשאיר בהם איש, נרוג את כולם. אמרו לו אחיו יהודה, מצרים אין הקישכם, אם אתה מחריב את מצרים, תחריב את כל העולם. ומענה יהודה? שם פס, לא אכפת לו. באותה שעה ולא יכול יוסף להתאפק. ואז זה המשך. טוב, זה המדרש. אני רואה שאתם בהלם קרב. מצוין. כן, זה המדרש. זה סיפור מאוד יפה, נכון? זה הרבה יותר פיקנטי מאשר שכתוב בתורה. זה יבש כזה, מספר לבד. פה לפחות יש לו שיח, יש אקשן, ככה מלחמות, חרבות, בלגן. זה נשמע הרבה יותר מעניין. רק חבל שזה לא כתוב בפסוקים, כן? מה המדרש רוצה? מה השאלה, קודם כל, מה השאלה שמצחידה את המדרש? למה יהודה מדבר יותר מדי? נכון. למה יהודה? נכון. ואיך המדרש שימו לב בעצם? מי זה? יוסף דיבר איתו, אמר לו, נראה לעצמכם שככה, זה רק, סתם פשוט התורה לא העריכה, כי היא לא מעריכה שום דבר שלא צריך, אז היא לא אמרה שיוסף אמר ליהודה, וואלה, כמה אתה דברן אתה? אתה מדבר הרבה יותר מדי. ככה באמת ככה יוסף אמר ליהודה? ואז אמר לו, איפה היית כשמכרו את יוסף? זה נראה לכם שיוסף דיבר ככה ליהודה. איפה הוא יודע ש... הוא יודע, וגם מה, אם הוא יגיד דבר כזה, מה אתם אומרים? מה יגיד? מה? מה? מזהים אותו. ברור, מזהים אותו מיד, אז איפה הוא? מה פתאום? אז נותן לכם שנייה למחשבה, ברור שאתה אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לבדי מה שאלה. מה השאלה? אני... זה סיפור מאוד יפה במדרש, נכון? זה קרה או זה לא קרה? לא מעניין אותנו. השאלה היא, מה המדרש רוצה לומר? תמיד השאלה שלי, זאת אומרת, אם זה קרה, וזה חשוב לדעת שזה קרה ככה, למה זה לא כתוב בתורה? כן? המדרש לא בא לגלות לנו סודות, כן? שכאילו, התורה השמיטה פרטים היסטוריים, כי לא היה מקום בנייר, אז המדרש אמר, תשמע, בתורה חסכו, משה רבנו חסך, או לא היה מספיק דיו, אז בוא, לי יש יותר ככה, יש יותר נייר, יותר דיו, אני יכול לכתוב כמה שאני רוצה. זה לא הנקודה. זאת
אתה לא איתי. הנקודה הזה בעצם מה המסר שהמדרש רוצה להגיד לנו? בדיוק, אז אני שואל בעצם, מה המדרש רוצה לומר לנו? מי זה היוסף במדרש הזה? הקול הפנימי של יהודה. הקול הפנימי של יהודה, יפה? יפה, אני יכול להסכים איתך באופן עקרוני, אני חושב שיש פה עוד קול בעצם שבוקע פה. זה הכוח של התוכחה. נכון, גם נכון, אבל מי זה יוסף פה? ייסורי מצפון. מי מדבר פה עם יהודה? ייסורי מצפון. 100%, אני מסכים איתכם, אני אגיד עם כל זאת, יש עוד מדרשים שזה נכון, שיוסף זה מייסורי מצפון, אבל לדעתי פה היוסף זה אנחנו. אנחנו קוראים את הפרשייה, ומה אנחנו שואלים את עצמנו? כן, אבל לפני כן. למה אתה מעריך בניבור? פתיתתה, כן? מי זה היוסף הזה אומר שפתיתתה? כל מי שקורא את הפרשה ושואל את עצמו, פתיתתה, מדבר הרבה. מה בני המדרש? לא, אף פוחר. מי שקורא את הפסוקי אומר, זה גבר יהודה שהוא ככה דיבר ולא פחד. שנייה, רגע, לפני, אבל בואו נעשה את המהלך. בואו נראה את המהלך של המדרש. מה בעצם השאלה הראשונה? מה השאלה הראשונה שאתה שואל את עצמך? מה זה קולה? פתית, מה התשובה? הרי, כלומר, בדיוק מה שעכשיו אמרת, כל האריכות הזאת, מה היא מראה לנו את מה? עד כמה יהודה מרגיש? אחריות. ועד עכשיו אתה שואל את עצמך, איזה יופי של? איזה יופי של האחריות, איפה הוא היה? מה אני עושה? ואז מה אתה אומר? חזור בתשובה. פה! פה בעצם, בכל התהליך הזה של הדיבור הזה, יוסף בעצם, יהודה פה, מה הוא עושה בעצם? הוא בוכה, והוא חוזר בתשובה על מה שהיה עם יוסף. ואז עכשיו אתה שואל את עצמך, איזה שאתה שואל את עצמך. עכשיו, מה פתאום, מה זה הסיפור עם נפתלי פה, עם ה... אני מתחפש את השווקים וזה. אז כן הוא חוזר בתשובה, איזה רמה מסוגל... כלומר, יפה, כלומר, ואז בעצם, מה אנחנו רואים? שבעצם הוא היה מוכן, מה? הוא לא מוותר. איפה רואים שהוא לא מוותר? להחריב את כל מצרים. מה? הוא מוכן להחריב את כל מצרים, נכון. באמת נראה לך ששנים עשר זה הולכים להחריב את כל מצרים? שתיים החריבו את כל מצרים. כן. שתיים, החריבו את כל שכם, שכולם היו נימולים, ביום השלישי, וכואב להם, כן? והם באו בהחבים, כן? אבל לא להחריב את מצרים, כן? כשהם כולם עומדים על הרגליים, זה סיפור אחר. אבל לא רעבים, אין להם כוח. כולם רעבים, אין להם כוח. טוב. נלחמו אחר כך מול אדם יושב, נלחמו אחר כך עוד מול הערים, מול כל הערים. אין לי בעיה, אני רבותיי, זה לא שאני חושד ביהודה ואחר שלא יכלו להילחם. אבל אנחנו רוצים להבין עם כל זאת את המדרש, כן, המסר של המדרש. הדיון פה הוא לא האם יש להם כוח להילחם או לא. אני רק אומר שזה לא כתוב בתורה. מה המדרש רוצה לומר לנו? תשובה שלמה. כלומר, אם אנחנו שואלים עכשיו את עצמנו, עד כמה היהודה היה מוכן? אז התשובה היא מה? היה מוכן למסור את הנפש. היה מוכן למסור את הנפש. ואיך פה אנחנו רואים את המסירות נפש הזאת? שהוא לוקח שלוש, אתה נכנס פה עכשיו למשחק של המדרש, אבל בוא תסתכל על המדרש מלמעלה. בעצם מה המסר שלו מהמדרש? שהוא מוכן לעשות הכל כדי... מוכן לעשות הכל, נכון? כשאתה קורא את המדרש, מה אתה אומר? וואלה, הוא היה מוכן פה עד הסוף. איפה אתה רואה את זה בפסוקים? בעריך. הוא העריך, דיינו מה הוא עשה? הוא תפס את יוסף, אם לפרעונים היה זקן, אנחנו מתנדים את הזקן תאיש. זקן תאיש כזה, הוא תפס אותו, הוא לא נתן לו לזוז. בוא תקשיב לי, בוא נספר לך, נספר לך, נספר לך, נספר לך, נספר לך, נספר לך. איך זה נקרא הדבר הזה? זה נקרא מלחמת התשה. הוא פשוט התיש אותו. מלחמת התשה. אומר לנו המדרש בעצם יהודה, מה הוא עשה? הוא נלחם עד הסוף. הוא לא היה מוכן לוותר. איך אתה רואה שהוא לא היה מוכן לוותר? איך התורה מבטאת את זה שהוא לא היה מוכן לוותר? 16 פסוקים. היא אומרת לנו התורה, לא כתוב וייק ויתחנן לו. אז היינו מבינים, טוב, הוא דיבר 2 דקות, ריגש אותו, עבר. לא, התורה אומרת לנו, דע לך, הוא ישב לו על הראש עד שעזב אותו. יפה, אבל פה התורה רוצה להראות לנו עוד נראה, עוד יותר בכוח. התורה בעצם מעריכה להראות לנו פה מה זה יהודה. עוד מעט נראה מה המשמעות של הדבר. תראות המדרש הבא, עוד יותר מדגיש את הדברים. מה? זה מראה לנו בעצם עד כמה המדרש בא להדגיש דרך יהודה
היה מוכן פה למסור את הנפש בדבר הזה. אמנם, מה הוא אמר בפיו? מה הוא אמר בפיו? עבדך, אדוני. עבדך, בבקשה. אבל אם היית שואל, יהודה, מה אתה מוכן לעשות בשביל אח שלך? מה התשובה? כל מה שרק אפשר לעשות. אני אוציא אותו מפה. למרות שזה לא בשבילך, בשביל אבא. מה? זה אחריות של אחיו כלפי אבא שלו. כן. נכון. תסתכלו מה אומר המדרש, אבא. ויגש אליו יהודה, שורה 17. כתיב תפוחי זהב במשכיות כסף. תראה מה קהילה סגר, חזורים לדאב בני דסקין דגסף. דבר דבור על אופניו, מה האופן זה מראה פנים מכל צד? כך דבריו של יהודה נראים מכל צד בשעה שדיבר עם יוסף. מה הכוונה? הכוונה היא פשוטו שהדברים של יהודה היו מחושבים, מדודים, מה שאמרנו לפני כן, הוא דיבר פה רטוריקה, כמו שצריך עד הסוף. אבל תראו מה המדרש הבא אומר. ויגש אליו יהודה, כתיב, מים עמוקים עצה בלב איש. לבאר, הכוונה, למשל, למה הדבר דובר? לבאר עמוקה מלאה צונן, והיו ממאה צוננים ויפים, ולא הייתה גאייה יכולה לשתות ממנה. למה? למטה. כי היא עמוקה, ולגשת אליה אי אפשר, אז חבל על כל המים היפים האלה. בא אחד וקשר חבל בחבל, ונימה בנימה, משיכה במשיכה. כלומר, הוא מצא כל מה שהוא יכול למצוא, מה הוא עשה? לקח את הבגד שלו של חברו, חיבר מכנס למכנס, חוצה לחוצה, בסוף הוסיף עוד חוט, בסוף תל את השערות, בסוף תל את דלי, ואז מה? לדלה את המים. ושתה, התחילו הכל דולי נמלה ושותים. וכך, לא זז יהודה משיב ליוסף דבר על דבר עד שעמד על ליבו. מה המדרש אומר לנו פה? אותו מסר. כן, המדרש הזה בעצם מה הוא אומר לנו? איפה המדרש לוקח את זה? איפה המדרש לוקח את זה? למה, מה הוא אומר בעצם? מה זה כל הערבות הזאת? הוא עשה הכל. יש פה מונולוג ארוך, אבל מונולוג ארוך מה זה אומר? מה זה אומר? דחק, בסוף איזה נגמר? לא מוצאים יוסף מדבר. בסוף מה קורה? יוסף? נשבר. ובעצם מה קורה עם יהודה? יהודה ידע שיוסף יישבר? לא יודע כלום, מבחינתו זה שליט. אבל מה אנחנו רואים בדיוק? שמה? הוא ממשיך וממשיך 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 וממשיך. לא מצפים. לא, מה שהוא ציפה זה שישבר, כן, הוא לא יודע מתי זה יקרה. אבל בעצם אנחנו רואים שהוא מפסיק לדבר מתי כשיוסף נשבע. זאת הנקודה. הוא דוחק. אז אם אני שואל אתכם, אז באמת למה כל האריכות? זה לקח זמן. ולמה כל האריכות? כדי להגיד לנו מה? שיהודה יודע לדבר יפה? שיהודה באמת פה הוא נכנס לעובי הקורה והיה אכפת לו מאוד מאוד מאוד. בעצם מי הגיבור של הפרשה? יהודה. התורה פותחת ויגש אליו יהודה, ואם המדרש מדבר את כל זה על הפסוק ויגש אליו יהודה, תסתכלו הדיבור המתחיל של המדרש בעוד ד' זה ויגש אליו יהודה. בעצם מה המדרש רוצה לומר? ויגש אליו יהודה מספר את כל הדבר הזה. מה הוא רוצה לומר? למה התורה פותחת בויגש של אב יהודה? כי מה? זה כל הפרשה. כי זה כל הפרשה, בדיוק, תמיד. אנחנו יודעים שתמיד בעצם התמצית של הכל נמצא איפה? בתחילת העניין, הוא נעוץ, כן, סופו נעוץ בתחילתו. התורה פותחת במילים בויגש של אב יהודה, כי בפרשייה הזאת אנחנו רואים מי זה יהודה. זה כמו ההסבר הראשון. מה? כמו ההסבר הראשון. בינתיים רק בהסבר הראשון. מה האפשרות האחרת שהייתה ליהודה? הוא הרב את הנער, אין לו אפשרות אחרת, לכאורה. מה? תראה, זה שהוא הרב את הנער זה נכון. יש פה עוד מדרשים לא הבאתי, ויש מדרשים שיוסף אומר ליהודה, בסדר, תגיד, כמו שמת הראשון, מת השני. כלומר, יהודה היה יכול להגיד, שמע, עשיתי את הכל, עשיתי אונס, מה הוא יכול לעשות? ויבקש קצת, הוא לא רוצה, נגמר, חוזר הביתה. הוא אומר לי יעקב, ואני ממש מצטער. זהו, ובוכה. אבל מה לעשות? אנחנו רואים פה שיהודה לא עושה ככה. יהודה
נכנס, אנחנו צריכים להבין, יש עם כל זאת, יש פה איזושהי חוצפה עצומה. הרי הבן אדם הזה שהוא קוראים לו בנימין, הוא גנם. בואו לא נשכח את הסיפור, מה שקרה, כן? בואו לא נשכח, מה קרה בסיפור? יש פה בן אדם, גנם גביע הכסף של השליט. תשכחו, אתם לא יודעים את הפסוקים שיוסף יחביא את זה, כן? אתם לא קראתם את זה. יהודה, הוא לא יודע כל מה שקורה. הוא רואה שמה? שהאח שלו גנב, והוא נתפס. עכשיו, מה היה יכול להגיד? היה חוזר לאבא שלו ואומר לו, שמע אבא, הכל יפה וטוב, אבל מה? אבל בנימין גנב, מה אני יכול לעשות? יהודה בכלל לא מתייחס לנקודה של גנב ולא גנב. עכשיו, יש לו נקודה אחת, מטרה אחת. הוא צריך להוציא את בנימין מהציפורניים של יוסף, של השליט הרודן המצרי הזה. ואז אני רוצה, כדי להדגיש את הדברים האלה ולראות עד כמה הדברים מדוקדקים, תסתכלו איך נפתר את הפרשייה בסוף. אז יהודה דחה, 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 ואיך נפתר את הפרשייה? לא יכול יוסף להתאפק. נכון? למה לא יכול יוסף להתאפק? תורה שפשוט תורה. את האבא שיחקוב, של יהודה לבנימין. שתי סיבות. אחד בושה לאחים, אחד שכנע אותו, די. שכנע אותו. טוב, יפה, אני אשמע אתכם. עוד מעט נראה מה אומר הרמב"ן. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחרת. אתם מכירים כולכם את הפסוקים, את רש"י פה שמביא כל הזמן כל מיני מדרשים, לא הבאתי אתכם כי כולם מכירים אותם, שבעצם כל הזמן יהודה אומר לו, כי חמוך כפרעה, או אם אני ארוג אותך ואת המלך שלך, כן, ואומר לו, ואשים עיני עליו, זה שימת עין שאמרת, אתה שקרן בן שקרן, כל מיני טענות קשות שכתובות מאחורי הפסוקים. באמת למה חז"ל רואים ואומרים את כל זה, את כל האלימות הזאת? בפשוטו, יהודה מה הוא עושה? הוא מתחנן. מה ראו חז"ל פתאום להכניס פה כל כך הרבה מילים קשות בפיו של יהודה? הליכה אדון אליהו. כן, אבל עם כל זאת. בארץ ישראל. עם כל זאת, זה איפה? בסדר, אמר לו הליכה אדוני, אז הוא אמר לו, כאילו, מה זה הליכה אדוני? עכשיו אתה יודע מה הוא עושה? אמרנו, הוא דיבר איתו רבע שעה, תפס לו, תפס את המיקרופון, נתן לו לדבר, אז הוא אומר הליכה אדוני, אני אדבר הרבה. אבל להכניס פה שהוא דיבר איתו קשות וכולי, מאיפה הוא ראה חז"ל את כל האלימות הזאת? זה משתמע לשתי פנים, אני אומר, זה גם מלחמתים וגם מלחמה. אתה לומד יותר מדי מדרש. ופשט. עוד פעם אפשר לחזור לשאלה? אני שואל, חז"ל מכניסים פה הרבה אלימות במילים של יהודה, נכון? במדרשים רש"י מכניס המון המון אלימות במילים של יהודה. כי יהודה גיבור, לא יכול להיות שהוא ככה כדי כאן. דיבור זה לשון קשה. מה? דיבור זה לשון קשה. אני אומר, יותר מדי, זה אתם... כי הוא אומר, כי הוא אומר, בא לך, בא לך, בא לך, אדוני. נכון, אז מה הוא אמר? אתה יודע מה בא לך, אדוני? כשאברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, הוא אומר לו, מה אמר לו? בא לך, רבך בעבדך? לא. כשהוא נתחנן על סדום, נו, מה כתוב? אברהם. כן, אברהם. כן, אני חרא פרא אף פעם וכולי. נו, מה הכוונה? שהוא דיבר איתו קשות? תרמיץ לו, יהיה מהר אבא, הקדוש ברוך הוא. תשמע, אם לא תקשיב לי, נו, מה? אני לא ידוע בגלל ש... הכוונה, זה דיבור שבן אדם שמתחנן, אומר, תשמע, לא רוצה... אני יודע שזה לא מגיע לי, הרי למה אומר לו ואחר רפך? כי זה לא מגיע לפי הדין. מטרה כזאת של לשחרר בנימין, שזה לא מגיע לפי הדין, אז חייב שדיבר איתו דיבור קשה, כי תותן לי... אבל איפה זה כתוב בפסוקים? איפה אומרים את זה בפסוקים? רבותיי, תאמינו לי, אני מאמין בדברי חז"ל אמונה שלמה ואיתנה, אבל אני גם מאמין בדברי התורה הקדושה. גם. בסך הכל, זה תורה שבכלל, זה אנחנו מהקדוש ברוך הוא. אם זה לא כתוב בפסוקים, למה חז"ל מכניסים את זה? אז עכשיו, מה הפתרון אומר? שחייב שמה? שזה לא כתוב, אבל שמה? שזה משתמע מהפסוקים. איפה זה? טוב. נו.
אתה יודע, כי כמוך כפרעה, הכוונה, אני מכבד אותו כמו שאני מכבד את המלך. ככה כותב רש"י, אומר לי פשוטו. ומדרשו, מה אדונך הוא משקר וזה גם אתה. לא, אני אגיד לך, כפשוטו, זה כפשוטו, אתה מכניס עכשיו מדרשו. פשוטו. אז ההיגש אומר שהוא בא, הוא לא סתם. למה? וההיגש הכוונה... אני מדבר איתך עכשיו. ברגע שאני היגש אליך... אז מה זה אומר? כן, אז למה שאתה ניגש אליי, זה נראה שאתה מתחנן, פשוט מאוד, שאתה ניגש, אתה לא מדבר מאיפה שאתה נמצא, אלא אתה ניגש. או שאני בא לאיים עליך, אם אני עושה, אם אני... למה להסביר שזה מאיים? הוא דיבר, אחי, תראו מה התוכן של הפרשה, הוא מתחנן, הוא לא מאיים. אין לי הרבה ניגש הזה... טוב. תסתכלו, אומר הרב. בעצם אולי, הרי יהודה היה שם, יוסף היה בין כל השרים שלו. אם מגיע מישהו מתחיל את זה, הם שומעים, רואים, מה אחד רואים. אז... ומה הוא אומר בעצם? מה? מה אומר יהודה? תשמע, יש לי אבא, והוא זקן, והוא זקן, והוא יבכה, והוא ימות, ואני אערב, והוא ימות, חוזר כמה פעמים, ועד לך אמרת נער, ואתה ביקשת, וזה וזה. מה קורה לכולם, רבותיי? בכל העולם, מה קורה איתו עכשיו? כולם מתחילים מה? לבכות. כולם מתחילים לבכות, ושומעים את הדיבור, את הנאום הזה, שהוא כל כולו תחנונים, אבל הוא תחנונים הכבדים. מה קורה לכולם? מתחילים לבכות. ואז מה הם עושים כשהם מתחילים לבכות? שומעים את יוסף ש... מה? מסתכלים על יוסף ככה, ובוכים, ומצפים שמה? יאללה, נו יאללה, יאללה. אתם יודעים איך, תסתכלו איך רמב"ן מסביר ולא יכול יוסף להתאפק. לכל הניצבים, מה זה לכל הניצבים? אומר רמב"ן, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, והנכון בעיניי. פשט אומר הרמב"ן, שהיו שם מבית פרעה מן המצרים אנשים רבים, לחלו פניו למחול לבנימין, כי נכמרו רחמיהם על תחנוני יהודה, ולא יכול יוסף להתחזק לכולם. דיינו מה קרה, אתם יודעים איזה אלימות הייתה פה? אלימות אדירה, אבל לא אלימות. שהוא אמר מילים קשות, אלא מה, איפה הייתה האלימות? הוא עשה עליו לחץ מסיבי מתון, עצבני ביותר. מה הוא עשה? הוא ריגש את כולם, היו פה המון אנשים, הוא ריגש את כולם, ועכשיו תשאלו את עצמכם איך יוסף הצטייר ברגע זה לעיני המצרים. כבן אדם אכזרי, בלי לב. עכשיו מה יכול לעשות עכשיו? מה זה אם לא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו? כאילו, זה כבר הופך להיות... לא נעים. בושות, לא נעים! לא, כי מכירים אותו הפוך. יוסף הוא המשביר לכולם. הוא המשביר, ופתאום מה קורה? עכשיו, כאילו, יש פה בן אדם, מתחנן, על אבא שלו הזקן, על האח שלו הצעיר, האבא הולך למות, אתה ביקשת רק לראות אותו וכו'. אז עכשיו, איך יוסף מרגיש? אי אפשר. אומרים לנו חז"ל, אמנם המילים האלה פה היו מילים מאוד מאוד רכות, אבל בפנימיות העניין, מה יש פה? יש פה, הוא פשוט אנס אותו. הוא לקח אותו בכוח וכפה אותו לשחרר. אז מי כאן ללכת ולכבוש את כל מצרים? מה? לא, לא, אני לא מדבר על לכבוש את מצרים. אני מדבר עכשיו על כל המחשים שמסבירים שיהודה דיבר קשות על יוסף. לא מדבר על לכבוש, אמרנו, הסברנו, על לכבוש הכוונה, זה מדבר על המוכנות הנפשית של יהודה. שיהודה, הוא רצה לעשות הכל לשחרר את האח שלו. אבל עכשיו נדבר על פסוקים. בפסוקים יש פה תחנונים. אבל בעצם, אם אתה קורא נכון, המציאות, חז"ל אומרים לנו, אל תתבלבל, נכון שיש פה במילים תחנונים. אבל מה שעשה יהודה ליוסף, מה זה? הוא צייר, הוא דחק אותו לפינה. כי הוא צייר אותו בעיני כל הניצבים כבן אדם אכזרי. ובעצם לא נותרה ברירה ליוסף כדי להציל את ה... איך זה נקרא? להציל את המעמד שלו, שלא יצטייר כבן אדם אכזרי, אלא הוא לא יכול להתאפק. היה צריך לשבור את העניין. זאת אומרת, יהודה לא ידע שיוסף בסוף יגיד אני יוסף. אבל מה הוא ציפה בעצם? שיוסף יגיד, אחרי כל הלחץ הזה, אתם יודעים מה? וואלה, אני מרחם. זה מה שהוא ציפה. למה? אחרי כל הלחץ הזה, זה מה שהיה אמור להיות. בסוף זה נשבר אחרת, יוסף בא ואמר, טוב, אני יוסף. אבל זה בעצם היה הקו החשיבה של יהודה. לכן, אף על פי שהוא דיבר את החנונים, בעצם הוא הוציא לו אקדחים.
רק תשימו לב, רבותיי, ששוב, מה שאני רוצה להדגיש פה, זה עד כמה בעצם המדרש, מה הוא בעצם מגלה לנו? מה המדרש מגלה לנו בעצם פה? מה שמתחת לשטח אותו. מה שמתחת לשטח. הוא לא בא להגיד לנו, תשמע, מה שכתוב זה לא מה שהיה. אדרבה, מה שכתוב זה מה שהיה, אבל תבין נכון מה שכתוב. כי הנכון המילים הם כאלה, אבל המשמעות שלהם היא מאוד ברורה. מה? הלחץ שהפעיל עליו. וזה בעצם, עכשיו אם אני שואל אתכם, אז באמת מי הגיבור של כל הפרשייה הזאת? יהודה. התורה מעריכה להגיד לנו בעצם מי זה יהודה. ואומר לנו המדרש, תסתכלו מדרש, אולי נספר לכם ככה לפני כן איזשהו סיפור ככה על הנושא הזה קצת, שבעצם מה עשה יהודה? מה הוא עשה יהודה? בעצם הוא הדביק את כולם במה? יש לו אחווה גדולה מאוד לבנימין ואחריות כלפי אבא שלו, פה הוא עשה, הוא הדביק את כל השומעים, ריגש אותם, ואז ממילא לחץ על זה. היה פעם איזה סיפור אמיתי, קראתי את זה בחיים ולדר. אז חיים ולדר, סופר לילדים, אבל יש סיפורים נחמדים. אז סיפור אמיתי, ש... פעם היה באיזה תלמוד תורה איזו הגרלה. והגרלה הייתה על קורקינט. בסדר, קורקינט. הגיע יום הגדול, והתחילו להרים את הפתקים, פרס שלישי, פרס שני, פרס ראשון, זכה בקורקינט, משה, בוא תקבל את הקורקינט. לא קם ולא זר. משה, בוא תקבל את הקורקינט. משה כאן? כן, משה כאן. קוראים למשה, שואל אותם, מה קורה משה? זכית? הוא אומר, לא, אני ודאי לא זכיתי, לא יכול להיות שאני זכיתי. אין לי פתקים, יש לי פתקים בהגרלה. אז הוא אומר, מה זאת אומרת? תחשוב טוב, מה, לא מילאת שום פתק? לא השתתפתי בהגרלה, לא יכול להיות שאני זכיתי. משה חושב, אני יודע מה שקרה. מה קורה? וזה בטח, איך אומרים זה, יהודה. יהודה, החבר שלי, כנראה מילא פתק על שמי. טוב, המנהל קורא ליהודה. יהודה, מה זה, מה קורה פה? אמר לו, המנהל, זה מאוד ברור. תראה, מה שקרה. לפני שבוע, משה ראה אותי שאין לי כסף לקנות כרטיס הגרלה, והוא ראה שרציתי לקנות כרטיס הגרלה. אז נתן לי 5 שקל לקנות כרטיס. הוא אמר לי, הנה, קח 5 שקל, תקנה כרטיס הגרלה. אבל אני חשבתי שהיות בזה הכסף שלו, למי מגיע הפרס אם יהיה? לא. אז כתבתי את השם שלו. אז טוב, אז המנהל פונה למשה, אומר לו, טוב, אז לך מגיע הקורקינט? אומר לו, משה, מה פתאום? הכרטיס הוא שלו. אז המנהל פונה ליהודה, אומר לו, טוב, אז לך מגיע, מה פתאום? תראה, מה כתוב השם? השם כתוב משה, לא מגיע הקורקינט. טוב, המנהל התרגש ככה מאחוות ה... כן, זה סיפור, כן, אבל זה אמיתי. אז כל מי שיש לו ילדים כאלה מתקשה להאמין, אבל זה ככה זה עובד. אז סיפור אמיתי. ואז המנהל, טוב, הכניס אותה למשרד, אני רוצה לספר לכם סיפור. אז סיפור, פעם אחת היה יהודי, קראו לו בשם יוסי. והיהודי הזה כנראה עשה דברים לא טובים כלפי המלכות, והוא נידון למיטה. טוב, נידון למיטה, ביקש מהמלך הערכה של שבוע ללכת להיפרד מאשתו, מהילדים, פירוד אחרון. אמר לו המלך, מה אתה עובד עליי? אני אשחרר אותך, תעזור עוד שבוע שאני אתלה אותך, מה אתה חושב, שאני טירון? ודאי, תישאר פה, אני אתלה אותך מחר ונגמר הסיפור. יוסי מתחנן, מה, פעם האחרונה, רוצה לנשק את הילדים, את אשתי, רוצה להגיד שלום, זה לא... ולא, אתה צוחק עליי. טוב, באותו אולם היה חבר של יוסי, קראו לו לוי. לוי אומר למלך, המלך, אני ערב. אומר, מה זאת אומרת, אני ערב? תשמע, אם עד יום שני הבא, 12 לצהריים, הוא לא חוזה, אתה לוקח אותי במקומו ואתה ממית אותי. לא אמר. כן, אני מוכן, אני סומך, אני מכיר את... את יוסי, זה חבר טוב שלי, אני יודע שהוא יחזור. אמר המלך, טוב, תראה, זה נשמע מאוד הזוי, אבל בבקשה. טוב, אז
לוי נכנס לכלא, ויוסי הלך להגיד שלום לאשתו. רק לוי נכנס לכלא, כולם התחילו להתלוצץ עליו, מה אתה משוגע, מה אתה חושב שהוא יחזור? הנה, אתה לא עכשיו ילך, הוא ברור, בחיים הוא לא יעזור. טוב, עובר יום, עובר יומיים, עובר שלושה, עובר ארבעה ימים, חמישה ימים, באמת יוסי לא חוזר. מגיע יום שני, יום שני בבוקר, ועדיין יוסי לא חזר. וכל הכלא אומר, טוב, אמרנו לך, טוב, נגיד עליך קדיש, זה בסדר, אל תדאג, נטפל בך. ויוסי אומר להם, אני מכיר את לוי, אני אומר לכם, הוא יחזור. כבר 11 וחצי בלילה. מה? זה לוי... טוב, נמשיך. כבר מרגיע 11 וחצי בצהריים. התליין כבר מכין את המקום, מכינו את הדבר, כן, ועדיין יוסי לא חזר. 12 דקות פחות, 12 פחות 5 דקות, כבר התליין לקח אותו, כבר שמנו את חבל התליין מצעיר לצבא, והעמיד אותו לכיסא, ועוד מעט הולך לדחוק את הכיסא מתחת לרגליו, והתליין. ופתאום שומעים מרחוק קולו של לוי. לוי, לוי, לוי אומר, של יוסי, סליחה. הבנתי, כן. של יוסי. יוסי בא, צועק מרחוק, אין עיכוב, אין עיכוב, אני מגיע, אני מגיע, תתלו אותו, אני מגיע. טוב, מסתכלים על השעון, 12 בדיוק. ואז לוי צועק, לא נכון, הוא הגיע באיחור, הוא הגיע באיחור. יוסי אומר, לא נכון, זה לא נכון, אני הגעתי, הגעתי, תראו אותי, לא נכון, תראו, זהו, איחור, איחור, נגמר הסיפור. מלך שומע את זה, אומר, מה, אנשים שוגעים מלך. מזמין את שניהם, ואז הוא אמר להם, אני אספר לכם, לא. אז תופס את שניהם, מכניס את שניהם, אז הוא אומר להם, תראו, אחווה כזאת לא ראיתי אף פעם. אני מוכן לחנון, סליחה, לחון את שניכם, אבל בתנאי אחד, שאני אהיה לכם לחבר שלישי. אם אתם תקבלו אותי כחבר שלישי לכם, להיות חבר בנפש כמו שאתם, אז אני מוכן לחון אתכם. עבדו. מה? עבדו עליו. מה? אמר המנהל, זה סיפור אמיתי. אמר המנהל, הסיפור האמיתי הוא הסיפור של הקורקינט. אמר המנהל, תראו, אתם ממש חברים טובים. אני מוכן לקנות מכספי עוד קורקינט, אבל אנחנו נהיה חברים. בסדר? רבותיי, הסיפור הזה, זה בדיוק מה שקרה פה עם יהודה. מה עשה יהודה בעצם? מה עשה יהודה? הוא גרם לכולם להרגיש מה? שכולם עכשיו הם רוצים להיות חברים של מי? של בנימין ושל יהודה, והעיקר רק מה? כולם עכשיו הפכו להיות נגד יוסף. אתם יודעים, הרבה פעמים בסרטים, מה קורה? כולם מזדהים פתאום עם מי? עם הגיבור, למה? מזדהים מהצד השני. תמיד יש נגיד מלחמה, אתה רואה בסרטים יש מלחמה, זה מול זה. תמיד אתה עם הצד שמה? נמצח. מה? אתה עם הצד שבעצם מרגש אותך. בעצם, זה תמיד בנוי ככה, אתה עם הצד שמרגש אותך. בעצם יהודה מה עשה? עשה את כולם חברים שלו, כנגד מי? כנגד יוסף. ולא יכול יוסף להתאפק. ואז בואו עכשיו ניגש למדרש הבא, שמאיר לנו את כל הפרשה. אומר המדרש, שורה 27, כי הנה המלאכים נועדו עברו יחדיו. כי הנה המלאכים זה יהודה ויוסף. עברו יחדיו, זה נתמלא העברה על זה, כעס על זה, ונתמלא העברה על זה. הם הראו כאן, באו והטמאו אנשים משרעו, נבהלו נחפזו, ולא יכלו הרחבו לדבר. רעדה חזדם שם, אלו השבטים. אמרו מלאכים מדיינים אלו עם אלו, אנו מה אכפת לנו? יעל המלך מדיין עם מלך. ויגש אליו יהודה. אחד באחד יגשו זה יהודה ויוסף, ורוח לא יבוא ביניהם אלו השבטים. אמרו מלאכים מדיינים אלו עם אלו, אנו מה אכפת לנו? מה המדרש רוצה? שימו לב, מה הדיבור המתחיל של המדרש? כי הנה המלאכים נועדו עברו יחדיו. כן, אבל... בסדר, אבל בעצם על איזה פסוק המדרש מתייחס? ויגש אליו יהודה. ושימו לב, איזה עוד זה במדרש? בית. בית.
זה אומר, אם זה עוד בן שזה איפה? בהתחלה, יפה. עוד בן זה די בהתחלה, אחרי הלב יש בן. כן, אז זה אומר שזה בהתחלה. בדרך כלל, אני אומר לכם את זה, כי בדרך כלל המדרשים שבתחילת הפרשה בעצם על מה הם עוסקים? על מה? תחילת הפרשה. לא דווקא תחילת הפרשה, כמו מה? אתם צופים שהמילה הראשונה הזה, אבל בעצם, מה זה המילה הראשונה אמרנו כל הזמן? למה המדרש תמיד מתמודד עם ההתחלה של העניין? למה? הכותרת. כי הכותרת, בדיוק, כי הכותרת בעצם היא אומרת לך מה? מה אתה אומר בדרך כלל בתוקרת? מה? מה המרכז? מה העניין? בסדר. אז בעצם, מה השאלה של המדרש בעצם? מה המדרש דן פה בויגש של אביהודה? בעצם מה המדרש רוצה לומר? מה הוא מדבר עכשיו? דהיינו בעצם מה? הוא מדבר אליו כשווה לשווה. כשווה לשווה, יפה, אבל מישהו מתחנן. אבל מה המדרש רוצה לומר? איפה שרחים? אנחנו יודעים איפה שרחים. איפה הם? שם בחדר. יבור. רק אחד מדבר. אלה שם מסביב. למה דווקא יהודה? זה גם נכון. אני מסכים איתכם בכל מה שאתם אומרים. אני חושב שיש עוד משהו שהמדרש רוצה לומר פה. שאולי מדובר פה על כל הוויכוח הזה והדיאלוג הזה הוא עמוק יותר ממה שנראה לעין בעצם. נכון, ומה? בעצם מה, מה הנושא של הוויכוח? לעתיד. מה? מה יהיה לגבי העתיד? מי המלך בין האחים? מי המלך בין האחים? שימו לב. תעזבו את הסיפור של יהודה ויוסף, מה שקרה שם עם בנימין. אנחנו שואלים עכשיו את עצמנו בתוך קוראים. ואנחנו שואלים את עצמנו, מי המלך? בעצם יש לנו פה שני אנשים שאנחנו מכירים אותם כמה? מנהיגים. כמנהיגים. מי המנהיגים שאנחנו מכירים בעם ישראל? יש לנו יהודה ויש לנו את יוסף. ופה אנחנו רוצים לבחון בעצם מה? מה השאלה בעצם? מי הבכיר בין שניהם? מי הבכיר בין שניהם? המלכים איפה הם נמצאים? האחים בעסק הזה איפה הם נמצאים? בצד. בצד. יש פה, הנה המלכים נועדו. ולמה אני שואל, למה אני אומר לכם את זה? המדרש בעצם זה המדרש הראשון בפרשה. אומר, הפרשה הזאת זה הפרשה שמה? שבאה לברר מה? מי המלך? מי זה בשבילנו, בשביל עם ישראל? מעבר לסיפור הנקודתי פה של שחרור בנימין, יש לנו שאלה אמיתית שמטרידה אותנו. והיא מטרידה אותנו מאיפה? מתחילת פרשת? וישב. יש לנו את הוויכוח הגדול בין יוסף והאחים, שזה ויכוח על מה? כן? והנה אנחנו מהלווים הלאומיים בשדה, והנה... על מה הוויכוח? מי המלך? מי מנהיג את עם ישראל? ובעצם הפרשייה שלנו זה בעצם אבן בוחן. מי המנהיג של עם ישראל? ואני שואל אתכם עכשיו, לאור מה שראינו, מי המנהיג של עם ישראל? יהודה. יהודה פה בפרשייה הזאת, ויגש אליו יהודה! הפרשייה הזאת זה הפרשייה שמראה לנו מה? מי זה? יהודה. מה עוצמתו? למה הוא ראוי להיות מלך? למה הוא ראוי להיות מלך? אני שואל אתכם, למה הוא ראוי להיות מלך? הוא ערב. כי הוא ערב. כי הוא אחראי. כי אכפת לו. פה אנחנו רואים יהודה אחראי, ויהודה אכפתי, יהודה שיודע לאסוף את כולם מסביב לעניין שלו, עד כדי כך שהוא שובר את הרגל של יוסף. זה מלך. לכן הפרשה פותחת, ויגש אליו יהודה. לכן הפרשה מעריכה להראות לנו עד כמה יהודה פה טרח ונכנס לעובי הקורא. אז מי המלך? יהודה. טוב, בואו נראה את המדרש הבא. עכשיו זה מדרש. אתם תראו עכשיו מדרש ככה עם הרבה סיפורים. ויגש אליו יהודה, מי שיש סיפורים זה פה. זוהי שנאמר ברוח הקודש על ידי שלמה, החוכמה תעוז לחכם. כנגד מי אמר שלמה המקרא? לא אמרו אלא כנגד יוסף הצדיק. אמר רבי יוחנן, בשעה שתפס יוסף הצדיק את בנימין ואמר להם לאחיו, האיש אשר נמצא גבר בידו הוא ידיע עבד. אמר לו יהודה, בנימין, את תפוס ושלום בבית אבא? אמר לו יהודה בעצם לבנימין, מה אמר לו? אל תדאג אחי, אין דבר כזה. אם אתה תפוס פה, לא יהיה שלום בבית אבא, אל תדאג, אנחנו כאן. מיד. כעס יהודה ושעד בקול גדול. והלך כולו 400 פרסה, עד ששמע חושים בן דן, היה חירש כידוע, וקפץ מארץ כנען. הוא בא אצל יהודה, ושאגו שניהם, וביקשה ארץ מצרים להיהפך.
כי כשהם שואגים, הם שואגים. עליהם אמר איוב, שאגת אריה וכל שחל. שאגת אריה זה יהודה, שכתוב בו גור אריה יהודה, וכל שחל זה חושים בן דן. ששניהם נמשלו כארי, שנאמר, דן אמר דן גור אריה, שני כפירים ניתרו. אלו גיבוריו, שני כפירים ניתרו. אלה גיבוריו של יוסף, שכיוון שכעס יהודה, נשרו שיניהם של כולם. שימו לב, אני מסייע לכם את הדברים כדי שהדברים יהיו ברורים. יהודה שמע את הדבר, שג, צעקה איומה, נשמעה עד ארץ ישראל, כל העולם כולו נזדעזע. ואז בא חושים בן דן, אמרו עכשיו שנינו נדברים ביחד. שניהם צעקו, עכשיו מה היה בארמון של יהודה, של יוסף? חיילים, כל החיילים מהצעקה, אז השיניים נפלו. למה אתה צורק? אמר רבי יהושע בן לוי, אף אחד, כיוון שראו יהודה שכעס, אף הם נתמלאו חמה. ובעטו בארץ ועשו אותה תלמים תלמים. כל אחד נתן מכה בארץ, ומה קרה? רעידת אדמה. והארץ נפרע תלמים תלמים. זו שיטה מאוד נוחה כדי לחרוש. שנאמר לאיש, עובד וכו'. זה יהודה שמסר עצמו על בנימין. אמר, שמה עם כל הקדוש ברוך הוא על אותו עבוד שהתראיתי את אבא? ואמרתי לו, אני מביאו לך. באותה שעה, הרי אתם חושבים שיוסף נשאר פראייר? נתמלא חמה על יוסף. כיוון שראה יוסף סימנים של יהודה, מיד נסדר זהה ונבהל. אמר, אוי לי, שמה יארגני? ומה עם סימנים? עכשיו תקשיבו טוב. היו פה יהודה של בית שילה אמרו, שני שלטונים זולגות דם. ויש אומרים כמין שליטי גיבורים, בחמישה, כלומר, הוא היה בעצם, הוא כל כך התרגש, שהתחיל נחלים של דם יוצאים מהגוף שלו. ואז היה לו חמישה בגדים, אחד על גבי השני. נימה אחת הייתה לו בליבו. מה זה נימה? שערה, הייתה לו שערה נגד הלב. כיוון שהיה כועס, קורע את כולם. עכשיו, בגלל שהוא כעס, מה קרה לנימה הזאת לי? הזדקרה, ואז מה קרה? חתכה את כל הבגדים. חתכה, קרעה את כל הבגדים. מה עשה יוסף? באותה שעה, אותו עמוד של אבן שהיה יושב עליו, מה עשה? קם, בעל בו, ועשה לו של צרורות. עכשיו, הוא ישב על עמוד, כי הוא מלך, אז מה עשה? ירד מהעמוד, אמר, בואי, אתם חושבים שאתם מפרידים אותי? אני אראה לכם. נתן מכה, ואז מה קרה? חצץ. זה שיטה חבל הזמן, כן? אפשר להגיד את זה במחצבות. מיד תמה יהודה, ואמר, זה גיבור ממני. אז יהודה עכשיו, מה קרה? וואי, גם הוא לא... כן, הוא גם יודע להילחם. באותה שעה אחז יהודה חרבו לשון פעם מטערה, ולא נשתפת לו. אמר יהודה, ודאי זה ירא שמיים. לכך נאמר, החוכמה תעוז לחכם. זה מדרש? סרט. פוליו, נכון? פוליו קטן עליו. טוב, עכשיו שראינו את המדרש, מה המדרש רוצה לומר? אז אחי, אני מרגיע את כולם. חושים בן דן היה חירש. כן? אז הוא לא יכול לשמוע, גם אם אתה צועק ארבע מאות פרסה, הוא לא יכול לשמוע, כי הוא היה חדש, בסדר? שיהיה ברור. זה גם מדרש, לא? שהוא חדש. מה? זה מדרש, זה מדרש. אני באמת בא לחזק את המדרש הקודם. אבל המדרש, תראה, אי אפשר עכשיו לשחק, כי אם הוא היה חדש שם, זה אותו מדרש, אז תגיד שיש סתירה בין המדרשים? לא, הפוך. למרות שהוא היה חדש, הוא שמע. זה מה שאני רוצה להגיד. הוא שם, אז זהו. האמת, אפשר לסדר את זה, כתוב שהחירש, כתוב שהחירש בגבורת יעקב, נכון, אחר כך, נכון? זה יכול להיות שהוא חירש, מזה הוא חירש. שמעת את זה, חידוש. יש מלחמה בנביא המלך, כי נראה למשל. יש מלחמה בנביא המלך, תראה איזה סיפורים עכשיו, איפה זה כתוב כל זה בפסוקים רבותיי, נו. לא הפסוקים, אני אספר לכם, כי אולי שכחתם, בפסוקים כתוב שיהודה בא ומתחנן אל יוסף, הוא מבקש בבקשה אדוני, ובסוף יוסף לא יכול להתאפק, הוא אומר, טוב אני יוסף. זה הסיפור. זה הסיפור. איך הגענו? איך הגענו לפתאום, זהו, הוא שג, ופתאום הנימה דקרה את כל הבגדים, פתחה את הבגדים, והוא נתנו בעיתות, פתחו תלמים באדמה, והוא נתן בעיתה בעמוד, נהיה הצרורות. מה, איפה? כן. אולי... עכשיו, אני, עם כל זאת, ותשימו לב, המדרש מספר לנו את כל זה כדי להסביר לנו שמה?
שהחוכמה תעוז לחכם. זאת אומרת, זה חייבים להסביר את כל זה, כי אם לא, אתה לא מבין מה שכתוב. אולי זה שיהודה הוא השליט, הוא השבור הזה, והוא מתחיל, שהוא מתחנן והוא נראה כל כך נזכה וזה, זה כאילו, זה הגמורה שלו. אז הוא כאילו מראה את העוצמה בתוך שהוא מקטין את עצמו. ואז שיוסף הוא לא יכול להידבק ואז הוא בוכה, אז הוא ראה, אז הוא הראה כאילו שהוא עוד יותר גדול, כי הוא המלך וה... שכוייך, יפה מאוד. מה הוא מסביר לנו? זה טוב. מה הוא מסביר? מה השאלה שאמרנו כל הזמן פה עומדת על הפרק? מי בעצם המלך? איזה מלך? מצד מה? מצד הכוח? לא, מצד מה? איזה מלך אנחנו נותנים פה עכשיו? הנהגה. מה עוד? יראת שמיים. מידות, יראת שמיים. אנחנו מדברים פה על בדיוק על חוכמה. אומר על המדרש אל תיטה. המדרש הזה כמובן חולק על המדרשים הקודמים. ומה הוא אומר? יוסף. החוכמה תעוז לחכם. החכם פה מזה, זה יוסף. יוסף. עכשיו בא מדרש ואומר לנו, תשמע, יהודה פה, אם אתה קורא את הפרשייה, יהודה הוא... הוא מכחד. נכון? הוא מכחד. איך הוא מכחד? מה זה נימה יוצאת מליבו קורעת את כל הבגדים? הוא יודע לשחק אותו. כוכב. הוא יודע לשחק אותו יפה. הוא גיבור. זה לא רק העין. מה זה נימה? מה זה נימה? אבל הוא יושב בסדר. מה זה נימה? שנייה, עוד שנייה, רגע. מה זה נימה? שערה. שערה. שערה זה כוחני מאוד, שערה? זה הרב שערה, נכון? זה קורע בגדים. אז מה הכוונה? איפה נמצא את השערה? מול כתוב. מה זה הלב? רגש. מה הכוונה ששערה פרצה מתוך ליבו וקערה את כל הבגדים? הוא יודע לשחק אותה, הוא יודע לרגש את האנשים. יפה. מה זה בגדים? זה? חיצוניים. זה לבושים, חיצוניים, זה דברים ש... מה עשה יהודה בעצם? מה? הוא פתח את ליבו לפני כולם. בעצם מה אמרנו? מה הפרשייה עושה בעצם? מה זה הפרשייה הזאת? זה שיהודה מה הוא עושה? מרגש. הוא מרגש את כולם. אומר לנו המדרש, תשמע, יהודה פה מה עשה? היה לו נימה, דומר דיינו, מה זה נימה? זה בדיוק הביטוי שזה מה? שזה כלום! נימה זה דבר שאין לו שום כוח. אבל אין לו שום כוח, אבל מה הוא עשה אם אין שום כוח, אז מה הוא עשה? הוא דקר. דיינו עם הרגש שלו שיוצא מליבו, של הרגש, זה דבר שאין לו ממשות, אין לו כלום, אבל מה הוא עשה עם הרגש הזה? הוא עשה מלחמה שלמה. עם הרגש הזה הוא קרע את כל המסכים. מה הכוונה שהוא זולג דם? אותו דבר. כל מי שראה את יהודה, מה הוא ראה? מה הוא ראה? הוא ראה בן אדם, גם הוא מסכן, מת. הוא אמר, תראה איך הבן אדם הזה, מה קורה איתו, עד כמה הוא מצטער. עד איפה הוא מצטער? מה זה הצעקה הזאת שהוא שואג? מה זה השאגה הזאת שהוא שואג? מה זה? זה שאגה של מה? קרב, תלוי קרב. מה? לא. צער. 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 עד כמה, עד כדי כך של צער, שחושים בן דן שהוא חרש, מה קרה עם זה? הוא שמע. למה? כי זה לא צעקה בפה, שפתאום הוא צעק, ואלה הכוונה. הרגש שלו, הצער שלו, מה הוא עשה? הוא... הוא זעזע את כל העולם. כל מי שהיה שם לא היה יכול להישאר אדיש. מה? הוא החצין את כל מה שהוא הרגיש. נכון, בדיוק, הוציא החוצה כל מה שהוא הרגיש, עד כאן, הוא פשוט הפך את כולם להיות נמסים. מול מה? מול הרגש שלו. כשאתה קורא את זה אתה אומר, יהודה הוא... מה אתה אומר על יהודה? מנהיג. אחלה, כן? אחלה אח. הוא ממש מנהיג. אחריות, רגש, אכפתיות. ואז, פתאום מה קורה? פתאום מה קורה? מה עושה יוסף? בועד בערב. מה זה, מה עושה? תסתכלו. יוסף אומר שמה יארגני. מה הכוונה שמה יארגני? למלוך, הוא ימלך. דהיינו, עכשיו, בשלב הזה, מה קורה? אם אנחנו מסתכלים על הקרב במלכות בין יהודה לבין יוסף, מה אתה אומר? יהודה ניצח. יהודה ניצח. ואז יוסף, מה קרה איתו? מת. המלכות של יוסף מת. מה קורה ביוסף? מה עושה? עושה מהלך. מה המהלך של יוסף? הוא קם? והוא בועט בעמוד. איזה עמוד? כשהוא יושב עליו. מה זה העמוד שהוא יושב עליו? כיסא. למה? הכיסא. הכיסא. נהיינו, מה קרה בעצם? שימו לב.
מתי זה קרה הדבר הזה שהוא בעד בכיסא? שהוא התוודא לחוב. נכון. והוא התוודא לך איך? הוציאו את כולם, דיינו מה? ולא? ולא מה? לא לפני כולם. ולא, דיינו לא במעמד של מה? שלא לבקש. לא במעמד של שליט. מה עשה? לקח את העמוד שלו. מה זה העמוד שלו? זה איפה שהוא עומד בתור שליט. מה הוא עשה את זה? הוא שבר. כשהוא שבר את זה, מה קרה? למה הוא נשבר? מה? לא. לא. כשהוא שבר את זה, מה התגלה עכשיו? פתאום התגלה, התגלה זוהרו של יוסף. איך רש"י מסביר ולא יכול יוסף להתאפק? רש"י מסביר לא רצה שיתבייסו אחד. דיינו, מה זה ולא יכול יוסף להתאפק כל הניצבים? הרמב"ן הסביר מה זה ולא יכול יוסף להתאפק כל הניצבים, מה זה? זה כוחו של יהודה. כן? שיהודה בעצם, יהודה כפה על יוסף להתכופף, אין מה לעשות. אבל רש"י מסביר בדיוק הפוך, ולא יכול יוסף להתאבק על הניצבים, זה מראה את כוחו של מי? של יוסף, שמה? לא רוצה להתבייש את האחים שלי. אומנם הם לא צודקים, אומנם הם לא בסדר, אומנם הם מכרו אותי, אבל מה? יש גבול. אני לא אבייש אותם. אף על פי שמה? שכל הכוח בצד מי? בצדי. יוסף קם מכיסא המלכות שלו ושובר אותו לצרורות. ובעצם מה מראה הוא פה? מה הוא מראה פה? מה אומר יהודה במדרש? זה בדיוק מה ש... דהיינו, מי זה יהודה במדרש פה? שאומר, וואו, ירא שמיים, מי זה יהודה פה? לא מי זה אומר. זה אנחנו, אנחנו קוראים את הפרשה ואנחנו אומרים, עד שכתוב ולא יכול יוסף להתאפק, מה אנחנו אומרים? יהודה הוא... מה? כוחו. הוא הבן... הוא מת פתאום ולא יכול לעשות להתאפק, מה קורה? הופך את הגלגל. הופך את הגלגל. זה נאמר, החוכמה תעוז לחכם. אומר המדרש, במהלך הזה של יוסף, אתה רואה שמה? שהוא החכם. שיוסף הוא החכם. בואו תסתכלו. הוא החכם, הוא אמני. מה? לא, החכם פה הכוונה, על פי הפסוק זה. ראשית חוכמה יראת השם. הכוונה פה חוכמת המידות. כמו שאצל יהודה לפני כן, העצה שכתוב זה חוכמת המידות. תסתכלו מה אומר המדרש באות ה' ויגש אליו יהודה. הנה ימים באים נאום השם וניגש חורש. חורש זה יהודה, בקוצר זה יוסף, שנאמר. והנה אנחנו מעלים מעלומים. ודרך הנביא זה יהודה, כי דרכתי לי יהודה קשת. ומשה חזרה זה יוסף, שמסר זרעו של אביו והורידו למצרים כדייטיב. וחבלתיים שכם וכולי וכולי וכולי. אמרו, מלאכים מדיינים אלוהים אלו, ענו מה אכפת לנו. סתם, הפסוקים בעמוס, זה פסוקים שמדברים על מה? זה נבואה לעתיד לבוא, שמדברת על הגאולה, שלעתיד לבוא בגאולה, ונוגע השנה של קוצר. בדרך כלל, החורש חורש קצת, יש טווח ארוך, ואז יש קצירה. אבל מה קורה? כשיש הרבה מה לקצור, והרבה מה לחרוש, אז מה קורה? וניגש חורש עם קוצר. דהיינו, עד שאתה מסיים לחרוש, אז אתה כבר מתחיל לקצור. אז הפסוקים בעמוס אומרים שלעתיד לבוא יהיה כל כך הרבה שפע בעולם שמה, וניגש חורש עם קוצר. תהליך שבעצם החורש והקוצר עובדים כמעט ביחד. אומר לנו המדרש, וניגש חורש עם קוצר, מי זה? יהודה ויוסף. מה המדרש רוצה לומר? ששניהם. שבעצם, אם אתה קורא נכון את הפרשה, המדרש הזה כמובן חולק על המדרש הקודם, לגבי שני המלאכים נועדו יחדיו, מה המדרש אומר לנו? זה לא נכון, אתה לא קורא נכון את הפרשה. הפרשייה הזאת, אומנם כתוב ויגש אליו יהודה, אבל בעצם מי? אתה לא יכול להחליט פה מתוך הפרשה מי? מי המלך. כי יהודה ויוסף שניהם פה מתגלים בזוהרם. יהודה ויוסף שניהם, אתה רואה אותם, את המידות שלהם ואת האכפתיות שלהם. אני רק אסיים בדבר אחד. מה שאנחנו רואים פה בפרשייה הזאת, ואני חושב שזה דבר מאוד יסודי לכולם, שמלכות, איך בעצם מודדים את המלכות? מה המדרש אומר לנו בעצם? איך המדרש מודד את המלכות? לפי מה? יראת שמיים. יראת שמיים, נכון. מידות. מה? מידות. אבל... מידות. מידות ומה? ניקח מכל המידות מידה אחת מאוד מרכזית שפה מופיעה כל הזמן. ענווה גם נכון? אחריות, גאות. אחריות, זה באמת מידה חשובה פה, אבל עוד מידה ש... אכפתי. המידה פה, יוסף הוא אכפתי לאחים, הוא דואג להם, הוא לא רוצה לבייש אותם. יהודה הוא אכפתי כלפי בנימין. המידה פה שמפתיעה, ועל פיה מודדים את המלכות, זה מידת האכפתיות. הנהגה
אם אתה מחפש מנהיג, קודם כל אתה צריך לחפש בן אדם שמה? שאכפת. שאכפת לו מאנשים אחרים. מספרים סיפור... לא אכפת לו מעצמו. לא, לא אכפת לו, כמובן. מספרים סיפור על אחד מהדמורי חב"ד, זה הוא בא... אבל הרב זבין, הרב זבין הביא את זה, סיפורי חסידים. אז הוא הביא אצל אחד מהדמורי חב"ד, שהם מקבל ביחידות. ביחידות, הכוונה שאצל החסידים, החסיד נכנס לבדו, אצל הדמור, שוטח בפניו את, את הצרות שלו, את הבקשות שלו, והדמור נותן איזושהי עצה, והכל טוב יפה. בכל אופן, זה מושג יחידות. אז האדמורים בדרך כלל מקיימים יחידות כמה שהם יכולים לפי בריאות. טוב, למשל אחד האנשים הרבים בית השמש, אומר לו, אני רואה שהרבי מזיע. למה הוא מזיע כל כך? למה הכל ביחידות? אני רואה, עשה כמה, לא, 25 יחידויות היום, אני רואה ביום, סוף היום הוא גמור, הוא מזיע חבל הזמן. מה קורה? השמש באמת לא יודע. נשאל את האדמור, טוב, ניגש שמה של האדמור, אומר לו, אדמור, אני רואה באמת, גם אני עכשיו שם לב שאתה מזיע ממש הרבה. מה קרה? למה אתה מזיע? אמר לו, אדמור, מה זה? מאוד פשוט. למה? מאוד פשוט. מה תשמע? אני שומע את הצרה שלו. אני עכשיו צריך להיכנס לנעליים שלו, לבגדים שלו. אז אני מתפשט ונכנס לנעליים שלו. אבל אחר כך הוא מבקש, לא רק לשטוח את הצרות שלו, אלא גם הוא מבקש, גם עצה. אז אני חייב עכשיו לצאת מהבגדים שלו, להיכנס לבגדים שלי, כדי להיכנס להסתכל עליו מבחוץ, ולעשות לתת לו עצה. אבל אם תשים לב, אני צריך בעצם, יש לי 25 יחידויות ביום, אז 50 פעמים אני מתפשט ומתלבט בחזרה, וכי אני לא אזיע במצב כזה. זה מנהיג. זה מנהיג. זה בן אדם שכשהוא שומע את צרת חברו, מה קורה איתו? זה לא נשאר דבר ככה מעליו, לא חודר לליבו, לא. הוא לוקח ללב. כמובן אחר כך הוא יודע גם לצאת. כי אתה לא, זה לא רק להיכנס לנעליים של השני ולהישאר שם, אתה קורא עם הבעיות שלו. אתה צריך להבין את הבעיה שלו, ואחר כך להסתכל מבחוץ, למצוא פתרון. אבל מנהיג זה קודם כל דבר, בן אדם, שמה קורה איתו? הוא יכול לחוש באמת, והוא מזדהה באמת, והוא מבין באמת, ויורד באמת לליבו ולצערו של חברו. בכל צרתם לא צר. בכל צרתם לא צר, בדיוק. אבל בעצם מה שאנחנו רואים פה זה בדיוק הפרשה שלנו. פרשת ויגש של יהודה, התורה פה מעריכה בכל הסיפור הזה, בכל המילים האלה, לא כדי ללמד אותנו רטוריקה, אלא כדי ללמד לנו אכפתיות. כדי להראות לנו, תראה פה, המפגש הזה בין יהודה ויוסף, זה מפגש שכל כולו אומר אכפתיות. יהודה מעריך ומתחנן כי אכפת לו. יוסף לא יכול להתאפק כי אכפת לו. מפה אנחנו צריכים ללמוד, אנחנו, שאנחנו מצאצאי זה וזה, כן? כידוע, עם ישראל היום זה בנימין ויהודה, אנחנו צריכים ללמוד את המידה הזאת, להיות אכפתיים, לחשוב. מה? גם דן, אתיופי, לא חושב. מה? גם דן, הם חושבים בן דן, כן. אז לכן הם גם חושבים בן דן, כמו רביעה. אז ללמוד את המידה הזאת של של האכפתיות, לחוש כשאנחנו רואים איזשהו חבר כואב, דואב, להרגיש, לחוש לצערו, להבין אותו, לעזור, להושיט עזרה מה שיכולים. ובעזרת השם, בזה אנחנו רואים שנבחנת מנהיגות, ובעזרת השם, אם נתנה לעצמנו את המידה הזאת, אז אנחנו בעזרת השם נוכל להשפיע רבות על עם ישראל לטובה ולברכה, ויתקיים בנו, וניגש. חורש בקוצר. חורש בקוצר וכו'. ברוך הנה לעולם, אמן ואמן.